כאן, על אדמת אביתר, מתגשם אחד החלומות הגדולים של ראש המועצה יוסי דגן, להוסיף יישובים חדשים בשומרון. והנה התווסף לו היישוב ה-34. ראש מועצת שומרון יוסי דגן משלב חזון ומעשה, הוא מוביל את השומרון לפריחה ולסגסוג. יוסי, בבקשה. חג שמח, עם ישראל היקר! איזה מרגש ומחמם את הלב לראות כאן למעלה מ-40 אלף איש שצועדים קוממיות בארצנו! הגעת עשרות האלפים לכאן מראה לנו, לממשלה שלנו ולכל העולם, שאנחנו לעולם לא נתייאש מלבנות את ארץ ישראל שלנו! אנחנו נשמע כאן נאומים חשובים ודברים חשובים משרי הממשלה, אבל עם רוח כזו אנחנו לא יכולים בלי קצת נשמה כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי האדמה הקדושה הזו וכלפי ארץ ישראל שלנו. אנחנו נראה לכל העולם ונשיר שאנחנו לא מתייאשים לעולם. מוכנים? היי תל אלי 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 יחד עם המשפחות היקרות של הקדושים, קדושי עליון, אביתר בורובסקי, השם ייקום דמו, ויהודה גואטה, השם ייקום דמו. אנחנו עומדים כאן ואנחנו מצהירים ונשבעים, אביתר תהיה יישוב מן המניין בשומרון, עיר ואם בישראל. בימים של כאוס, של גל טרור, של רוחות קיצון שלא מייצגות את רוח העם הזה, הרוח הזו של גרעין אביתר, של עם ישראל, של ההתיישבות בשומרון ובכל מרחבי הארץ, פורצת בכל הכוח, כי אי אפשר לעצור את הכוח של ההתיישבות מתלמידי הגר"א, דגניה, חניתה, סבסטיה ועד לאביתר. הגענו לכאן ברבבותינו מכל רחבי הארץ, ברוח עצומה, כדי לומר לממשלה בצורה ברורה, חברינו היקרים, ראש הממשלה, שרי הממשלה האהובים, אנחנו שלחנו אתכם למשול, ואנחנו מצפים שתמשלו ותבנו את יהודה ושומרון, הגליל והנגב. האויב הברברי שלנו בא לפגוע ברוח שלנו, בא להפחיד אותנו שנברח מפה, ואנחנו היכן שהם הורידו, היכן שנרצחו אביתר ויהודה והלל ויגל וכל הנרצחים בכל מקום בארץ, הם באו להוריד את האור של עם ישראל,
ואנחנו נוסיף כאן אורות של עם ישראל, עם בתים, עם ישיבות, עם מוסדות חינוך, עם כבישים, ועם ישראל ינצח. אנחנו עומדים כאן כולנו ואומרים לממשלת ישראל, לראש הממשלה וכל השרים, לכו בכוחכם זה, תנו תשובה אמיתית, נחושה, הקימו את אביתר כיישוב במדינת ישראל, הקימו יישובים חדשים בכל הארץ, העם הזה חזק והעם הזה ייתן לכם את הגב. ואנחנו מצהירים כאן שאנחנו נגיע לכאן שוב ושוב ושוב ושוב, ומעולם לעולם לעולם לא נתייאש. אומרים בתקשורת שהם פוחדים שאביתר תהיה כמו סבסטיה ויהיו עוד יישובים, ואנחנו אומרים בצורה ברורה, כן, אביתר תהיה כמו סבסטיה ויקימו עוד מאות יישובים חדשים בשומרון ובכל מרחבי ארץ ישראל. אלו נעלה, כפי שאמר יהושע ואמר כלב שתמונים כאן ממש במרחק סמוך ונראה בתמנת חרס, אלו נעלה וירשנו את הארץ כי יכול נוכל לה. עם ישראל ינצח באביתר ובכל הארץ.